אי אפשר לפספס את מה שקורה באזור. מכל כיוון שלא תסתכלו על זה, אנחנו בכיוון הנכון. לפני 5 שנים התחייבתי להוציא לפועל את פרויקט ההתחדשות העירונית ברחוב קפלן, והיום הוא כבר נמצא בביצוע. זמן שיא במונחים של מתחמי פינוי-בינוי. גם בחינוך, אזור לא מפסיקה לרשום הישגים. בין היתר, הקמנו אשכול גנים חדש, הכולל גם גנים לילדי החינוך המיוחד, והגענו לזכאות של 94% בשנה החולפת בציוני הבגרות ביישוב. הישג שיא, פתחנו את בית הקהילה המחודש, המהווה בית יפה ועדכני לספרייה, לשירות הפסיכולוגי ולמדור הנוער והצעירים. וכעת אנחנו עומדים בפני המיזם החשוב של התחדשות המתנ"ס לרווחת כל התושבים בכל שכבות הגיל. כמו תמיד, נמשיך לקדם את פעילות הנוער ותנועות הנוער ביישוב. היי אריה, אני עוקב אחריך בטיקטוק. בהיכרותי את היישוב רבות השנים עם תושביו, אין ספק שאנחנו בכיוון הנכון.